וזה תדעו לכם רבותיי, מי שנותן אמון בבורא יתברך, מי שנותן אמון ברב שלו, מי שנותן אמון במורה שלו, לא משנה במה, במעביד שלו, הנותן בו אמון, המעביד נותן אמון בעובד שלו, או שהמורה נותן אמון בתלמיד שלו, התלמיד יכול להשיג הרבה יותר. אבל אם הוא יודע שהמורה לא מאמין בו, והוא לא מתייחס אליו כשווה בין שווים, הוא מתייחס אליו כפחות, רבותיי, דעו לכם, הוא לא ייתן את כמו שהוא מאמין בו, הרבה פחות ממה שהוא מאמין בו. הוא מאמין בו ככה, הוא ייתן לו חצי. אתה תאמין בו עד השמיים, אתה תגלה משהו שלא האמנת. מה אומרת, בוא תראה כמה גדולים בעלי האמנה. אתם יודעים מה זה בעלי האמנה? זאת אומרת, אדם שמאמין בבורא יתברך כמה הוא גדול. כמה כוח יש למי שמאמין בבורא? בואו תראו, מה אומרת, איפה אנחנו יודעים שגדולים בעלי האמנה? ראיה מחולדה ובור. חולדה ובור, מה זה חולדה ובור? כבוד הרב, מה זה? אומרת הגמרא, מעשה, תקשיבו לסיפור מבהיל. מעשה, באישה אחת שהייתה הולכת בדרך, מה זה אישה? בחורה, בת 18, 17, הייתה הולכת בדרך, נפלה לתוך בור. נפלה לתוך בור. מי יציל אותה באמצע המדבר? תקועה שם, הצילו, הצילו. מי יציל אותך, נשארים או נץ? מי יבוא אלייך? אין. עבר שם בן אדם אחד, בחור צעיר, ראה אותה, וואלה, תראה איזה בחורה יפה בתוך הבור. לא חבל? אמר לה, גברת, להציל אותך, אין בעיה. אני מציל אותך בתנאי שאת מתחתנת איתי. אם לא תשארי שמה. אם לא תהיי שלי, תמותי יותר טוב. שאני לא אקנה. כזה דבר לא רואים כל יום. את יפה כחמה, איומה כנתגלות. אני רוצה רק אותך. אם לא, תמות נפשך עם פלישתים. תשארי שם. אני מבטיחה לך, תצאי אותי, אני מתחתנת איתך. אפילו שאתה נראה כמו ערפד, אני מתחתן איתך. תחתן איתך. סליחה? סליחה. אמר לה, את יודעת מה? אבל את הולכת מפה הביתה, מי נותן לי מילה? מי נותן לי מילה שאת תתחתני איתי? עברה שם חולדה, אמרה לה, החולדה הזאת תהיה, החולדה הזאת תהיה עד בינינו. אמר לה, אין בעיה, הוציא אותה. הוא האמין בחולדה. היא נתנה אמון בחולדה, היא הלכה הביתה. ואתה, בן אדם הזה הלך. הוא חוזר. הוא רוצה לחזור, להתחתן איתה. זאת בינתיים, שכחה מה שעשתה, הלכה התחתנה. נולד לה בן ראשון, נפל לבור ומת. בן שני בא חולדה, אכלה אותו. מה לה אומר לה, גברת, סטופ, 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 מה הולך פה? תספרי לי מה קורה פה, מה זה הדברים האלה? אמר לה, אגיד לך את האמת? הייתי בתוך בור, והבטחתי למי שמתחתן איתו, ואמרתי, חולדה והבור, החולדה והבור יהיו, סליחה, אני שכחתי להודיע, החולדה והבור יהיו עדים שלי. והשתי העדים האלה, על פי שתי העדים, השתי העדים, יד העדים תהיה בו בראשונה לאמיתו. בבקשה. אתה לגט אמר לה, עופי, לך תחתני איתו. אומרת הגמרא, ומה מי שלא מימין, אלא בחולדה ובור כך. אחד שמאמין במי שאמר והיה עולם על חד כמה וכמה. תעשו חשבון. במי אמנת? בחולדה, בבור, תגיד, רציני. מה, החולדה מבינה? מה זה? אחרי הגמרא אומרת, יש אחד, יש לנו מרים הנביאה, יש חולדה הנביאה. אבל יש גמרא במסכת פסחים, מי שלמד פעם במסכת פסחים, יודע שיש שם סוגיית העכברים. שמה יבוא עכבר ויקח את הזה, את 10 ציבורים של חמץ, 9 ציבורים של מצה. אז הגמרא שואלת שמה, וכי חולדה נביאה היא? ככה הגמרא שואלת. תגיד לי, מה חולדה נביאה, מה חולדה שמעה, מה אמרת בכלל? בשמיים שמעו. העמדת את העדים האלה, העדים האלה יעשו את שלהם. אומר מי שהאמין בחולדה ובור כך, מי שמאמין במי שאמר והיה עולם על אחת כמה וכמה. צריכים לדעת, רבותיי, כשאנחנו חסרי אמונה, אנחנו מיורים לעצמנו ברגליים. אתה מאמין בבורא, אתה מקבל כוח גדול מאוד מאוד בכל מה שאתה עושה. בונו של עולם, תגיד לו ככה, תדע לך, אני מאמין בך. אני מאמין בך, אני מאמין בך, ואני הולך איתך, ואני עושה את זה כי אני מאמין שאתה תעזור לי. אני מבקש ממך שתעשה פה את המעשה הכי טוב בשבילי. אני נותן לך בך אמון, תחזיר לי אותו. רבותיי, זה חוזר אל האדם כמו בומרנג. זה לא יאומן כי סופר. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, האמונה זה לא דבר של מה בכך. זה לא דבר של מה בכך. לפעמים יש קטע של כל מיני רכרוכים, חשדות. תראה לי, תן לי לבדוק, כל מיני חיפושים. דברים לשני הרגשה של בואי נראה זה. מה, אני חשוד פה? למה אני צריך להיות תחת איזה עין בוחנת, איזה זכוכית מגדלת של מישהו? למה אני אמור להיראות ככה?
אבל מצד שני, אותו אחד שמרגיש שבוטחים בו, הוא מתבייש לעשות אחרת. הוא אומר, בוא נו, הוא מאמין בי ואני אעשה לו עוונה. זה לא מתאים. הוא מאמין בי. איך אני אעשה לו קטע? אבא מאמין בי ואני אשקר אותו? אמא מאמינה בי, אני אשקר אותה? הם נתנו בי אמון, הם מתנהגים אליי כמו לגדול. למה שאני אעשה אחרת? אבל מצד שני, כשאתה כל הזמן חושד ילד, זמן הוא אומר, יאללה, חושדים, אז יאללה, שבאמת יהיה משהו אמיתי. כי אתה אכפת לי כבר, נמאס לי. זה חוכמה גדולה.